בוקר טוב, היום ראשון לספטמבר, שעה 7 בבוקר, שתי קרפיונים, ספטח, חביבי! חג שמח. זין חד, שתיהן ביחד, זהו ורחבת זלות. היום, יום חמישי, ראשון לספטמבר 2022. בואו תראו מה אני ומשה תפסנו היום. ויום צחקים כל מקניים. בקטנה היום, לא הרבה זמן. אותיות תסכים ושתיים. לא הרבה זמן. ביבי! איזה יופי, כף זה כן ולמד לא. מן ונום זה מן ונופל. ביבי! לסטות! לסטות! שם הספר, עין, עין, פרפר, וגם בשוש, צעד את חוק הלב שמיים, וכוף זה